שלום לכולם, כאן עידו. היום אני אראה לכם איך לעשות מכונת TNT שפועלת בעצמה. אתם מפעילים אותה פעם אחת ופשוט היא משגרת TNT בלי הפסקה, אלא אם כן אתם מכבים אותה. אוקיי, מה שאנחנו צריכים זה דיספנסר, סליחה, בלוק אוף רדסטון, רפיטר, רדסטון, רדסטון טורץ', בלוק ווטר, חצי בלוק ו-TNT, הדבר הכי חשוב. אוקיי, אנחנו לוקחים את הבלוק ושמים אותו בצורת פלוס ככה. אחר כך אנחנו לוקחים שני קצוות שהם אחד ליד השני ושמים ככה. אסור ככה, כי המכונה עצמה לא תעבוד, כאילו לא, זה לא יהיה נכון בסדר של הבנייה. אחר כך שמים פה דיספנסר, פה דיספנסר, פה דיספנסר. אחר כך גם פה דיספנסר. אחר כך חייב במחויב לשים את ה... אני עכשיו אראה לכם מה לעשות. אפשר גם לעשות קודם את זה, זה לא משנה. לשים פה חצי בלוק ובפנים מים, כדי שהמים לא יצאו. ולא, אי אפשר עם לוחית לחץ, כי זה פשוט יפוצץ את כל הזה, ניסיתי. אולי תנסו גם אתם, אולי לא עשיתי נכון, אבל עדיף חצי בלוק. לפני שאתם שמים את ה-TNT בדיספנסרים, אתם חייבים לשים קודם את ה-Redstone Torch ואת ה-Redstones. כי אם תשימו את זה אחרי, אחד ה-TNT ישתחרר, פשוט כל המכונה תתפוצץ ותתחיל מההתחלה, אז זה לא כדאי. רק אחרי ששמתם את זה, אתם יכולים לשים את ה-TNT. אתם יכולים לשים כמה שאתם רוצים, אני רק שם ככה בגלל ש... אני לא צריך בכולם, זה סתם מבזבז זמן. אוקיי. אחרי ששמנו הכל, ניקח בלוק ונתחיל מהאמצע, 8 אחורה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אחר כך פה משלימים אחורה, ואחר כך פה מכאן עד לכאן 3, לא 3 אלה, לא זה, זה וזה, אלא האמצעי, אחד שלידו ועוד אחד שלידו. אוקיי, אנחנו שנייה רגע ניקח רפיטר ורדסטון ובלוק אוף רדסטון, כן, שכחתי. ניקח, נעשה ככה עד לפני האחרון, ככה. עכשיו אנחנו נספור רדסטון, 1, 2, 3, בשלישי אנחנו שמים רפיטר וכאן לידו רדסטון, כדי שאם הרפיטר היה פה שזה לא יתחבר עם הרדסטון הזה. נעשה ככה ונחבר ונשלים פה את הרפיטרים. אוקיי, עכשיו בשביל שזה לא יהיה לכם כל כך מהר, נעשה ככה ואת האחרון יהיה הכי על ארבע, כאילו הכי הרבה. גם פה האחרון יהיה הכי הרבה. ככה עכשיו שמים בלוק אוף רדסטון ולוקחים לפיד, כדי שזה יעשה לכם את התגובה הכי מהירה שיכולה להיות. שם ומתחבא. עכשיו יתפוצצו לכם כמה בהתחלה, כמה לא קשורים ככה. עכשיו זה יתחיל להיות בבום ככה, אחד אחרי השני. ככה בדיוק. ואם אתם עכשיו רוצים נגיד לשנות את ה... זה הכי גבוה שיכול להיות, יש איזה אף עד לכאן, אפשר גם לשנות ולשים פשוט פה בלוק, נחבר ככה ונפעיל מחדש. עכשיו תסתכלו מה יקרה.
אתם רואים? זף לכאן. זף ישר כזה. אוקיי. יאללה ביי.